In one small Israeli outpost, what they seem to be. אני מחפשת היום משהו אחר. מישהו גברי, אבל גם עדין, שחבק אותי ולטף אותי וינשק אותי בכל הגוף. כן, אבל בסוף הוא תוקע אותך, לא? שוב יוצאים למערב הלילה. Yossi and Jagger. You can film by Eitan Fox. טוב, ג'אגר, אתם קרובים, נכון? מה זאת אומרת קרובים? קר שלו, ואני... together you... אני אותו לצאת, אולי. אל תעלב, אבל הוא לא כמו כל הגברים. Should never be a secret.